שאלה נוספת לחבר הכנסת סגלוביץ', לאחר מכן שטרן, בבקשה. אתה מדבר על משילות וריבונות. אתה אחראי על המשילות והריבונות במדינת ישראל. אין ריבונות ואין משילות. בתקופה שלך אנחנו נמצאים במצב של 204 נרצחים נכון להיום בחברה הערבית. עלייה מטאורית גם בחברה היהודית. היום בבוקר נרצח מנהל בית ספר, התפוצץ רכבו בבאקה אל גרבייה. בתור מי שרץ ורקד על הדם בכל אירוע, אפילו אתה לא מגיע לשום מקום. אתה בא פה לכנסת ועושה סימני לב למי שנמצא בבמה, את העבודה שלך אינך עושה מכל סוג שהוא. מה אתה הולך לעשות אל מול השתולות הפשיעה? כי עד היום לא עשית כלום. הפקרת את אזרחי מדינת ישראל, אתה עושה את זה עם חיוך גדול, זה לא מעניין אותך. מה שאתה מנסה זה רק דברים אחרים לגמרי. אתה פשוט בושה ותקלה נוראית למדינת ישראל. עבריין שעומד על דוכן הנועמים, זאת המציאות. עבריין שעושה לב, חסר לב. חבר הכנסת שטרן, בבקשה. אגב, ככה מדברים לשר, עבריין ו... אני לא אהבתי, אבל... לא, זה בסדר ש... ככה מדברים. מתי עבריין? ככה מדברים? חברי הכנסת,